שלום לכם, אנחנו פותחים סדרה חדשה שנקראת גדולי האומה. אין ספק שהתרגשות רבה אופפת אותי באופן אישי, בטח גם אתכם, כי חלק גדול מהמסע ההיסטורי שלנו כעם נשענים אנו ונסמכים אנו על גדולי אומתנו, אשר מהם תוצאות חיים, ממעשיהם אנו למדים איך להתנהל בין אדם למקום ובין אדם לחברו. ביהדות יש משקל רב מאוד להנהגתם של גדולי האומה. אנחנו מאוד מאוד שמים לב, מתייחסים, חוקרים, טועים, בודקים, אפילו סקרנים במובן החיובי של המילה, לדעת איך התנהגו גדולנו, איך היו חייהם, איכן הם גדלו, איכן הם צמחו, איך הם התמודדו. הפרק הזה הוא מעין הקדמה שרצה לתת ברשותכם לכל הסדרה כולה, ובשם השם נעשה ונצליח, וזכות הצדיקים תגן עלינו ועליכם, שנדע בעזרת השם להעביר בדקות הקצרות יחסית מסכת חיים שלמה, אבל העיקר העיקר שנלמד מהם בבחינת מעשה אבות סימן לבנים. מאיפה להתחיל? ראו הרי החומש הראשון בתורה, חומש בראשית, מה יש בו בעצם? חומש בראשית תומן בחובו למעשה, מי שרואה אותו ככה במבט חיצוני, רואה שם את ההיסטוריה של אבותינו הקדושים, של אבות העולם. מה יש בזה בעצם? הרי בחומש בראשית, שהוא חלק כמובן מהתורה, ותורה הרי מלשון הוראה, כלשון הזוהר הקדוש, בתורה היינו אמורים למצוא חוקים. ניקח להבדיל דוגמה מההיסטוריה של העמים. יש להם את ספר החוקים שלהם ויש להם ספרי היסטוריה, אז שני דברים שונים לחלוטין. אין ערבוב בין התחומים, יש תחום החוקים ויש את התחום של ההיסטוריה, אבל ביהדות אין דבר כזה. אם נשים לב, ההיסטוריה שלנו וקורות חייהם של גדולנו הולכים שלובי זרוע גם עם ההלכה היהודית. למה זה בעצם כך? נתנו לנו רבותינו את התשובה. א', דרך ארץ קדמה לתורה, בהיות ואנחנו אמורים בעזרת השם להיות כאלו שמשווים לנגד עינינו את דמויותיהם של הגדולים וללכת לאורם, הדמויות של האבות הקדושים והנהגתם היומיומית מול הקדוש ברוך הוא, מול הסביבה. אז לכן התורה במכוון פתחה בחומש בראשית, בבחינת דרך ארץ שקדמה לתורה. ומאיפה לומדים דרך ארץ? הרי אין מקור יותר נאמן מאשר התורה, שהרי משה קיבל תורה מסיני ומסרה ליהושע וכולי. זו ההקדמה למסכת אבות, כדי ללמד אותנו שגם ההנהגות שבין אדם לחברו, שהמסכת למעשה כל כולה מוקדשת לעניין הזה, הכל צריך להיות כפי שקיבלנו בסיני. איך להיות אדם טוב, איך להיות אדם ישר. מי קובע מה ישר? מה הסרגל? תורתנו הקדושה ומעשה אבותינו. ולא בכדי התורה מעריכה בכל מיני פרטים, כל מיני פרטים שאולי למראית עין של האדם שבא מבחוץ לא מבין למה כל כך חשוב לדעת מי היה הבן של מי וכמה תולדות הוא העמיד וכמה כבשים וכמה צון ובקר היו לאברהם, ליצחק, ליעקב. בכל דבר יש לנו מה ללמוד. צריך להתעמק, נכון, צריך לחפור, אבל כשמתעמקים מוצאים אוצרות בלתי נדלים של הנהגות אשר יעשה אותם האדם וחי בהם. כלומר, לתורה לא הייתה סיבה או מטרה לספר לנו היסטוריה. הזוהר הקדוש אפילו בהקדמתו כותב שמי שרואה בתורה כספר היסטוריה חלילה, או איזה מין חלילה וחס להבדיל אלף אלפי הבדלות, מה שקרוי בימינו עיתון שמספר את קורות הימים, קורות הזמנים, קורות חיים של האנשים, אז הוא כותב על זה דברים חריפים ביותר. כל אות בתורה מדוקדקת, כל מילה בתורה מדוקדקת, אין שום פרט מיותר. מה המטרה המרכזית כאמור? כדי שנלמד ממעשה אבותינו. ואיך? מעשה אבות סימן לבנים. יתרה מזו, לא מדובר רק בלוקסוס. מי שקצת יתעמק יראה, לא מדובר רק בנו, אם תרצה תלמד, תרצה לא תלמד. אלא חזל גם אומרים שאדם חייב לומר. מה אדם חייב לומר? מתי יגיעו מעשיי למעשה אבותיי? כל איש ישראלי, כל אישה ישראלית צריכים לשאול תמיד את השאלה הזו, שאלה נצחית. מתי המעשים שלי יגיעו להיות כמעשה אבותיי?
כי זו המטרה שהמעשים הללו נכתבו. אם למשל ניקח את אברהם אבינו שהיה מודל החסד, יעקב אבינו שהיה, יצחק אבינו שהיה מודל הגבורה ועבודת השם, יעקב אבינו שהיה מודל התורה ולימוד התורה בשקידה והתמדה, כל אחד צריך לשאול את עצמו, מתי, איך אני עושה הכל כדי להגיע למעשי אבותיי. ויש מגדולי החסידות שגם לקחו את המילה יגיעו ופרשו אותה לא רק באופן של הגעה, אלא גם באופן של נגיעה. גם אם ודאי לא נוכל להיות כמו דרגתם של האבות הקדושים, שיעבדו את השם בצורה שאין שום בר אנוש לא יכול להשיג, אבל עדיין נגיעה. אם נצליח להשיג נגיעה ממעשה אבותנו, משהו מהן, והיה זה שכרנו. לקחנו את אברהם אבינו כדוגמה, שהיה איש החסד. ברור שהיו לו עוד הרבה מעלות, ועוד הרבה סגולות, ואברהם אבינו עסק בתורה, כמו שהתלמוד אומר, שהייתה לו מסכת עבודה זרה של 400 פרקים, בלי ספק. אבל מה היה המאפיין הבולט של אישיותו? חסד. כל יהודי ויהודיה שרוצים ללמוד, לקחת לעצמה מודל לחיקוי, אברהם אבינו. אדם רוצה ללמוד על עבודת השם ועל גבורה, דהיינו להתגבר על היצרים והתאוות וכל הניסיונות שיש בחיים, יצחק אבינו הוא המודל. אדם רוצה ללמוד על תורה, על התמדה בתורה, שקיעה בתורה, מסירות נפש לתורה, יעקב אבינו הוא הסמל והמודל. וכך לקחתי את שלושת הרועים שלנו, האבות הקדושים שלנו, אברהם, יצחק ויעקב, כדוגמה מה ניתן בהחלט ללמוד מהחיים שלהם. ולא זו בלבד. חז"ל מגלה לנו סוד גדול וזה מאוד מעודד. כל מי שרואה אותנו עכשיו צריך פשוט לפצוח בריקוד רק מהידיעה הזו. שזה לא רק שיש לנו חובה ללמוד מהאבות שלנו, זה לא רק שיש לנו תפקיד שמוטל עלינו ללמוד מהם, או איך אמרנו לפחות לגעת, להגיע למעשיהם, להגיע לדרגתם, להגיע לרמתם. יש פה עוד משהו גם מאוד מעודד ומאוד מבשר טוב. הקדוש ברוך הוא שהאבותינו הקדושים עבדו לפניו ומסרו את נפשם על כל מידה, על כל תכונה. הם באו מרקעים מאוד קשים. לא נשכח את אברהם אבינו שהיה בנו של תרח, שהיה עובד אלילים. אברהם העברי שהוא מעבר אחד וכל העולם מעבר השני. אבל מה כן? אברהם אבינו עשה מלחמה גדולה עם עצמו, עם סביבתו. פשוט מסר נפש. עמד בעשרה ניסיונות. אבל מה הבשורה הטובה לצאצאים? שאחרי שאבותינו הקדושים למעשה הניחו את היסודות לעם שלנו, והם עשו עבודה גדולה ונשגבה שהיא לא בכוחות ולא בכלים שלנו בכלל, אבל הם סללו עבורנו את הדרך. מעתה כל יהודי, כל יהודיה באשר הם, שיש להם ניסיון, שיש להם נניח סביבה שלא תמיד מפרגנת, מסמפתת את קרבת השם שלהם, את החזרה בתשובה שלהם, את ההתנהגות שלהם, יש לנו ממי ללמוד. יש לנו את אברהם אבינו, יש לנו מודל. ומה יש חוץ מהמי ללמוד? יש פה עוד יותר מזה, שאברהם אבינו גם הטביע בנו, ב-DNA שלנו, את הכוח הזה להיות שונה, במובן החיובי, שגם אם, זה לא המצב ברוך השם היום, אבל כן, עדיין יש שאנשים לא מספמתים ולא מפרגנים, אפילו אולי קצת רוטפים ומסכנים מתוך חוסר ידיעה וחוסר הבנה מה קרה לך, ומה קרה לך שהחלטת פתאום לשוב בתשובה ולעבוד את השם, אבל עלינו נזכור את אברהם אבינו. אברהם אבינו היה הראשון שעשה זאת מול עולם שלם. אנחנו בוודאי, יהיה לנו קל יותר עם הידיעה שאברהם הטביע בנו, הטביע ב-DNA שלנו, בדם שלנו, בעורקים שלנו, זורם דם כזה של להיות שונים. שלקחת על עצמנו משימות, גם אם לא נקבל כפיים בשלב זה מהחברה, יבואו ימים בעזרת השם, אבל קודם כל לדעת שזה אצלנו. אותו דבר גבורה, שאני מתמודד עם ניסיונות ויש לי תאוות ורצונות ואני אין לי את הכוחות, ריבונו שלום, אני נופל. יצחק אבינו, צריך את הדוגמה שלנו, נעזר בגבורה, הסכים לפשוט את צווארו בגיל 37. לא מדובר בילד, בחור, איש, 37. מוכן לפשוט את צווארו על גבי המזבח, בלי לנסות להתחמק, בלי לנסות להגיד, ריבונו של עולם, מי אמר? אתה שמעת, אברהם, אתה שמעת את זה מאלוקים, לא אני, מה אתה רוצה ממני? ובשמחה, והלכו שניהם יחדיו, הולכים ביחד. איך אומר הפיוט שם בראש שנה, הפיוט המרגש של עת שערי רצון? הלכו שניהם לעשות ממלכה, הבן להיזבח והאב לסבוח. עד היום הפרשנים הרי טועים של מי היה ניסיון גדול יותר. אבל אנחנו אומרים, עקדת יצחק, מדגישים שיצחק הוא הנעקד. אז מה דורשים מאיתנו? להעקד? להישחט? לא, דבר אחד פשוט. להתמסר.
לוותר קצת על רצונות, על חשקים, לדחות את, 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 את התאווה שקופצת עלינו. ומניין הכוחות אתם שואלים? יש לנו אבא גדול, יש לנו אב זקן, יצחק אבינו, תורה. ודאי שיש לנו, תורה שאמר דוד המלך, פיקודי השם ישרים מסמכי לב. ודאי, תורה היא ערבה ומתוקה, אבל לא תמיד בשלב ראשון אדם מרגיש את זה, ואם קשה לו, היצר מושך אותו, צא החוצה, תטייל, תבלה, תסתובב, מה אתה מכניס את עצמך לעול ולקביעות, אבל ברגע שאדם יודע, אני הרי בן לאברהם, יצחק ויעקב, ועל כולנה יעקב אבינו שהיה עמוד התורה, שהתמסר לתורה ממש בעמל, ביגיעה, בלי הפסקה, אז אני יש לי ממי ללמוד. הוא כבר סלה לי את הדרך, הוא הקל עליי. אני רק צריך לרצות. אני אעבור את המשוכה הזו של ההתחלה, כשכן כל ההתחלות קשות, אבל בסוף אני אהיה גם כמו יעקב אבינו. איזו הרגשה היא להעיד זאת, להבין שאני גם מעביר את הלפיד, אני לוקח איתי את הלפיד מהדורות הקודמים, ובעזרת השם אני גם מעביר את הלפיד הזה הלאה, לדורות הבאים. לסיום הקטע הזה אני חייב לומר לכם, שאלה מאוד מאוד יפה, ותשובה יפה לא פחות, סביב העניין הזה של מעשה אבות סימן לבנים. רבים שואלים, למה אנחנו כל הזמן מזכירים לפני השם את עקדת יצחק? כל בוקר קוראים את פרשת העקדה, מי מדבר על ראש השנה ויום הכיפורים שמזכירים את העקדה? למה העקדה כל כך תופסת מקום בזיכרון של עם ישראל? הרי לא היו אנשים אחרים שמסרו נפש על קידוש השם? תגידו, זה באמת שאלה, הרי כל הדורות עם ישראל נטבחו ונהרגו ונהקדו על קידוש השם במיתות משונות שאי אפשר לתאר אותם אפילו. עד הדורות האחרונים אנשים מוכנים למסור נפש על אידיאל. אנשים שנמצאים ברמה הרבה פחות מיצחק אבינו, אין להם אבא כמו אברהם אבינו, הם לא שמעו ציווי מפי השם, קח נא את בנך את יחידך אשר אהבת את יצחק ולך וכו' וכו'. אז מה אנחנו כל כך מתפארים בעקדת יצחק? בוא נזכיר לריבונו של עולם, אבל נזכיר בהדגשה יתרה, לא פעם ב, את אלו שנהרגו ונטבחו על קידוש השם, ואת זכותם אנחנו נבקש. אז למה דווקא יצחק הוא היה, הוא זה שמזכירים אותו כל הזמן? למה? ועל כך באה התשובה. אמת שבכל הדורות מסרו את נפשם על קידוש השם אנשים, מכל הקצוות, ולא משנה, אנשים ש... שהתורה הייתה מסוס חייהם ונשמעת פעם, ואפילו אנשים רחוקים, אין. כל יהודי ויהודי ברגע שיש לו את הברירה, הוא מוסר נפש. אבל למה עקדת יצחק היא הסמל? כי היא לא רק הסמל, היא גם הסיבה. היא הטריגר. מה גורם ליהודי לרצות להתווח על קידוש השם? לא לוותר על ערכים, למסור את החיים, הדבר הכי יקר לו כדי לעשות רצון השם? מה גורם לו? מה נותן לו את הכוח? מה מקור הכוח? זה שהוא בן אברהם, יצחק ויעקב. זה שהוא הבן של יצחק עקדה שנעקד על גבי המזבח. מעתה לא פלא שאנחנו מזכירים את עקדת יצחק, כי בתוך עקדת יצחק, בתוך הפעולה ההירואית הזו, מקופלות כל הפעולות שיבואו אחר כך. כל המסירות נפש של כל יהודי ויהודייה, גם בחיים. מסירות נפש זה לא רק למות, אלא בחיים לחיות על קידוש השם. זו המשימה. נקיים בעצמנו את הפסוק, צאי לך בעקבי הצון. וראי את גדיותייך על משכנות הרועים. נתבונן במעשה אבותינו ורבותינו בעזרת השם, ומהם נלמד לקח ומוסר לחיים שלנו, למען ייטב לנו ולבנינו ולבני בנינו עד עולם. ברוכים תהיו.